היינו כמעט שנה בגטו ברזנה, עד שנודע לשומר שהוא חבר היה טוב של אבא, שהולכים להוציא את כולם להורג. לגוי הזה קראו פופיל, הוא הצליח להבריח אותנו בתוך העגלה אליו הביתה. עוד כמה משפחות הצטרפו לבית שם, וזה נודע כנראה לגויים שהוא מסתיר יהודים, פרצו את הדלת, אמרו לכולם לשכב על הארץ, את פופיל ואשתו הרגו הראשונים, אמא נשכבה עליי כדי לגונן עליי, היא נהרגה ובזכותה אני נשארתי בחיים. והם הציתו את הבית. מי שניצל שם זה אחיות שלי, אבא, ואח, שהוא נעלם לנו ולא ידענו ממנו שום דבר. וככה ברחנו לתוך היער. אני הייתי בת שש, פצועה ומלא דם. אני לא יודעת איזה מזל היה לי שנשארתי בחיים. היו שם עוד כמה משפחות עמוק בתוך היער. הגברים היו יוצאים בלילות לכפרים לגנוב אוכל. אנחנו התכסינו עם עלים, ועל זה שמים ענפים, וזה היה שומר על חום גופנו. ככה חיינו ביער כמעט 3 שנים, עד שבאו הפרטיזנים והודיעו לנו שהמלחמה נגמרה. אבא ועוד כמה חברים, הם היו 15 איש, החליטו שהם הולכים לנקום את מות יקירינו. בלי נשק, בלי כלום, הלכו לכפר, האוקראינים תפסו אותם, עינו אותם עינויים איומים, וקברו אותם באיזה קבר, את כולם ביחד. אנחנו נשארנו 3 ילדות, שלחו אותנו לזקופנה, ששם זה הבית של לנה קיכלר, אספה ילדים, והעניקה להם שם בית, ושם הכינו אותנו לחיים נורמליים. תמיד הייתי בתוך הבית ותמיד עצובה, מאוד מפחדת מכל דבר, גם כמבוגרת, ואלה פחדים שליוו אותי הרבה שנים. יש לי 3 בנות, 6 נכדים ו3 נינות. ואני השתחררתי, התחזקתי, אני מסוגלת לספר את מה שעברתי. אני היום יותר חזקה.